דיכאון הוא הגורם המוביל לנכות בעולם. בארצות הברית, קרוב ל-10% מהבוגרים נאבקים בדיכאון. אבל בגלל שזו מחלה נפשית, היא יכולה להיות הרבה יותר קשה להבנה מאשר נגיד כולסטרול גבוה. מקור עיקרי אחד לבלבול הוא ההבדל בין להיות בדיכאון ופשוט להרגיש מדוכאים. כמעט כולם מרגישים מדוכאים מדי פעם. לקבל ציון גרוע, לאבד עבודה, להתווכח. אפילו יום גשום יכול להביא לנו רגשות של עצבות. לפעמים אין לזה גורם מניע בכלל, זה פשוט קופץ משום מקום. ואז הנסיבות משתנות והרגשות העצובים האלו נעלמים. דיכאון קליני שונה. זו הפרעה בריאותית, וזה לא ייעלם רק בגלל שאתם רוצים. הוא נשאר לפחות שבועיים רצופים. הוא מפריע משמעותית ליכולת של אדם לעבוד, לשחק או לאהוב. לדיכאון יכולים להיות הרבה סימפטומים שונים מצב רוח ירוד, עיבוד עניין בדברים שאתם בדרך כלל נהנים מהם, שינוי התיאבון, הרגשת חוסר ערך או אשמה קיצונית, שינה מרובה מדי או מועטה מדי, ריכוז נמוך, חוסר מנוחה או איטיות, אובדן אנרגיה או מחשבות חוזרות על התאבדות. אם יש לכם לפחות חמישה מהסימפטומים האלה, לפי ההנחיות הפסיכיאטריות, אתם מתאימים לאבחנה של דיכאון. וזה לא רק סימפטומים התנהגותיים. לדיכאון יש התגשמויות פיזיות בתוך המוח. ראשית, יש שינויים שיכולים להיראות בעין בלתי מזוינת, וראיית קרני רנטגן. אלה כוללות אונות קדמיות קטנות יותר ונפחים קטנים יותר של אונות צידיות. בקנה מידה קטן יותר, דיכאון מקושר לכמה דברים. המעבר הלא-נורמלי הוא הריקון של ניורוטרנסמיטורים מסוימים, בעיקר סרוטונין, נורפינפרין ודופמין. מחזורים צירקדיים ופרעים, או שינויים ספציפיים במחזורי השינה העמוקים של REM, וגלים איטיים, ושינויים הורמונליים לא נורמליים, כמו רמות קורטיזול גבוהות, וחוסר רגולציה של הורמוני בלוטת תריס. אבל למדעני מוח עדיין אין תמונה שלמה של מה גורם לדיכאון. נראה שיש לו פעולה מורכבת בין הגנים והסביבה. אבל אין לנו כלי אבחוני שיכול לחזות במדויק איפה או מתי הוא יופיע. ובגלל שסימפטומי דיכאון אינם מוחשיים, זה קשה לדעת מי אולי נראה בסדר, אבל למעשה נאבק. לפי מכון בריאות הנפש הלאומי, זה לוקח לאדם הממוצע שסובל ממחלה נפשית יותר מעשר שנים לבקש עזרה. אבל יש טיפולים מאוד אפקטיביים. תרופות ותרפיה משלימים אחד את השני כך שכל אחד מחזק את כימיקלי המוח. במקרים קיצוניים, טיפולי שוק חשמלי, שזה כמו התקף נשלט במוח החולה, הם גם מאוד יעילים. טיפולים מבטיחים אחרים, כמו גירוי תוך מגנטי גולגלתי, נחקרים גם הם. אז, אם אתם מכירים מישהו שנאבק בדיכאון, עודדו אותם, בעדינות, לחפש כמה מהאופציות האלו. אתם אולי הייתם מציעים לעזור במטלות ספציפיות, כמו לחפש מטפל באזור, או לעשות רשימה של שאלות לשאול את הרופא. למישהו עם דיכאון, השלבים הראשונים האלו יכולים להיראות בלתי ניתנים למעבר. אם הם מרגישים אשמים או אשמה, הראו להם שדיכאון הוא מצב בריאותי. ממש כמו אסתמה או סוכרת, זו לא חולשה או תכונה אישיותית, והם לא צריכים לצפות מעצמם להתגבר על זה יותר משהם יכולים לשכנע את עצמם להתגבר על זרוע שבורה. אם לא חוויתם דיכאון בעצמכם, הימנעו מלהשוות את זה לזמנים שהרגשתם מדוכדכים. השוואת מה שהם חווים להרגשות עצבות זמניים נורמליים יכול לגרום להם להרגיש אשמים על היאבקותם. אפילו רק לדבר על דיכאון בפתיחות יכול לעזור. לדוגמה, מחקר מראה ששאלת מישהו בנוגע למחשבות אובדניות, למעשה מפחית את הסיכון להתאבדות. שיח פתוח בנוגע למחלות נפשיות עוזר לשחוק את הסטיגמה, והופך את זה לקל יותר לאנשים לבקש עזרה. וככל שהחולים מחפשים טיפול, המדענים ילמדו יותר בנוגע לדיכאון, והטיפולים ישתפרו. תדד פועלת להביא תוכן חינוכי באיכות גבוהה, בחינם, לכמה שיותר אנשים, בכמה שיותר שפות. עזרו לתמוך במשימה שלנו ללא מטרות רווח על ידי תרומה לפטריון שלנו. ואל תשכחו להירשם לערוץ הזה.